בוקר טוב לכולם. היום זה יום חמישי של החופשה שלנו, לאחר 4 ימים רצופים של שלג וקיפאון וערפל ורוחות, ולאחר ששכחנו מה הצבע של השמיים, סוף סוף אנחנו זוכים לראות קצת שמש. הטמפרטורה של היום מינוס 16 מעלות, יכול להיות שזה עלה בקצת, אולי מעלה או 2, אבל זה עדיין לא משנה, זה מינוס. תראו את הנוף המדהים הזה, תראו את העננים פה. רק כמה שלג יש פה, ממש שוקעים. נטפס קצת למעלה, רק לתפוס תצפית טובה. וואה, איזה נוף. מפה זה נראה הרבה יותר יפה. נתקדם קצת. אתם קולטים את זה? רק כמה עננים. אנחנו מעל העננים, יש עוד הרים למטה. בוא נבקש מישהו יצלמו אותנו. וואה. הרקע של האבן. טוב. כפה עליה יד.